פרק למד. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, הנבא ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, הלילו ליום, כי קרוב יום וקרוב יום לאדוני, יום ענן עת גויים יהיה. ובאה חרב במצרים, והייתה חלחלה בחוש, בנפול חלל במצרים, ולקחו המונה, ונהרסו יסודותיה. כוש ופוט ולוד, וכל הערב, וחוב, ובני ארץ הברית איתם, בחרב ייפולו. כה אמר אדוני, ונפלו סומכי מצרים, וירד גאון עוזה, ממגדול סבנה, בחרב ייפלו בה. נאום אדוני אלוהים. ונשמו בתוך ארצות נשמות, וערב בתוך ערים נחרבות תהיינה, וידעו כי אני אדוני בתיתי אש במצרים, ונשברו כל עוזריה. ביום ההוא יצאו מלאכים מלפני בצים להחריד את כוש בטח, והייתה חלחלה בהם כיום מצרים, כי הנה באה. כה אמר אדוני אלוהים, והשבטתי את המון מצרים ביד נבוכדרצר מלך בבל, הוא ועמו איתו, עריצי גויים מובאים לשחט הארץ, והריקו חרבותם על מצרים, ומלאו את הארץ חלל. ונתתי יאורים חרבה, ומכרתי את הארץ ביד רעים, והשימותי ארץ ומלואה ביד זרים, אני אדוני דיברתי. כה אמר אדוני אלוהים, והאבדתי גילולים והשבטתי אלילים מנוף, ונשיא מארץ מצרים לא יהיה עוד, ונתתי יראה בארץ מצרים. והשימותי את פטרוס, ונתתי אש בצוען, ועשיתי שפטים בנו, ושפכתי חמתי על סין, מעוז מצרים, והכרתי את המון נו, ונתתי אש במצרים, חול תחול סין, ונו תהיה להיבקע, ונוף צרי יומם. בחורי אבן ופי וסת בחרב ייפולו, והנה בשבי תלכנה. ובדחף נחס חסך היום, בשברי שם את מוטות מצרים, ונשבט בה גאון עוזה. היא ענן יחסנה, ובנותיה בשבי תלכנה. ועשיתי שפטים במצרים, וידעו כי אני אדוני. ויהי באחת עשרה שנה, בראשון, בשבעה לחודש, היה דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, את זרוע פרעו מלך מצרים שברתי, והנה לא חובשה לתת רפואות, לשום חיתול לחופשה, לחוזקה, לתפוס בחרב. לכן כה אמר אדוני אלוהים, הנני אל פרעו מלך מצרים, ושברתי את זרועותיו, את החזקה ואת הנשברת, והפלתי את החרב מידו. והפיצותי את מצרים בגויים, וזריתים בארצות, וחיזקתי את זרועות מלך בבל, ונתתי את חרבי בידו, ושברתי את זרועות פרעו, ונאק נאקות חלל לפניו. והחזקתי את זרועות מלך בבל, וזרועות פרעו תיפולנה, וידעו כי אני אדוני, בתיתי חרבי ביד מלך בבל,
ונטע אותה אל ארץ מצרים. והפיץ אותי את מצרים בגויים, וזיריתי אותם בארצות, וידעו כי אני אדוני.